כביש הערבה למולדת, עובר מטעי תמרים, הרי מואב, הרי אדום, ונזכר. שמי דגנית, אני אמא לשלושה ילדים נפלאים, אני נשואה לעומר, משפחה חילונית הכי רגילה שיש, לא ימינה לשמאלה, הכל מיינסטרים. אני שמרתי המון זמן יום כיפור, עצמתי והכל, אבל האמת שעד שגילי וזוהר הגיעו, אני פרשתי מבית הכנסת והפסקתי לצום. הכרתי אותם דרך חברים שותפים, והעשייה של זוהר בלקרב את הקהילה הנשית פה, במקום של אם זה הפרשת חלה. ואם זה כל מיני הפעלות, פעילויות של הם עשו סדר ט"ו בשבט, שזה משהו ששנים, שנים, שנים לא חוויתי בקהילה. זה משהו שאני עושה לילדים בבית. כשמשפחה הנהדרת הזאת הגיעה אלינו, היה לנו נורא כיף, כי נתנו לנו לחיות החיים שאנחנו נתנו, אבל התחברנו יחד והיינו נפגשים בחגיגים, בחגיגות, והיינו התקשרנו מאוד כמו משפחה אמיתית ביחד. עד היום אנחנו אוהבים. זה כיף, פשוט כיף, כיף שיש את זה, ויש את איזשהו משהו שגם אם אתה לא חוזר בתשובה וגם אתה לא בקשר עם האנשים, יש שיח. יש שיח, וזה שיח מקבל, שיח שהוא חיובי. פשוט אנשים איכותיים שהביאו משב רוח רענן ואיכותי, רוח טובה למולדת. הם עזרו לנו המון, ואנחנו אסירי תודה להם גם על האנושיות שלהם, על האווירה שלה, שהם הכניסו לנו, על ההזמנות שהם ירחו אותנו אצלם בחגים. למשה, ואהוב. כוס אחת פעם ביום. אה, קשה לעזוב. אבל הלב שלו מספיק להרבה זמן, לא? עלים שמנים. משפחה שתמיד אומרת שלום בחיות, ילדים מנפנפים בשלום, ופורים הם הביאו יוגה הביתה. זה היה נורא נחמד מצידם. תרומה שלהם מאוד טובה ומאוד חיובית. הם יצרו פה חיבור מאוד מיוחד. בתוך הקהילה, בתוך הזרמים השונים. יש פה, אני קוראת לזה שאם יש את סגנון עדות המזרח, סגנון עדות האשכנז, יש את סגנון מולדת, יש את העדה של מולדת, את ההלכות של מולדת, יש תפילות שנאמרות בתימנית, יש תפילות שנאמרות באשכנזית, יש תפילות ספרדיות. הם לוקחים את התפילות הכי יפות, את הזמירות הכי יפות, כל אחד מביא משהו משלו, והם עושים את זה פה בבית כנסת. מאוד שמחתי שבאתם לגור במולדת. מאוד שמחתי עוד יותר שהשתלבתם בקהילה במולדת, שכולם מכירים אתכם, שאתם באים לחזק פה את הרוח היהודית, שבשמחות, אתם מברכים לכל מי שנולד בן או בת, ולא עלינו, מכל האבלות, אתם עוזרים, משלימים עניין, כל מי שרוצה לבוא להגיד קדיש. משפחת פוטר, עוזבים פה קהילה מגובשת ומתגבשת. והאבן היסוד שלנו עוזב את סוכר. זה אבן השתייה של מולדת. זה יחזות סוכה לחיים. שתדע את זה. כשבאת בשבת לבית הכנסת, ידעת שגילי נמצא, אז יש הכל. יש עדי הציבור, יש קורא בתורה, יש מפרשים, יש מסביר, הכל. גדול, גדול. הכרתי את זוהר, היא צריכה לקחת אותי למערת המכפלה. אמרתי לה, די, אני כבר חולמת, אני משתגעת מזה, את חייבת לקחת אותי. וזה כמעט קרה, וזה לא קרה. קבענו כבר תאריך בזה, בגלל הקורונה ביטלתי את זה. צביקה ואלין, הם היו הראשונים שקיבלו אותנו פה במולדת. הם בהתחלה פחדו שנסגור להם את הכביש, נזרוק עליהם חיתולים, ולא נאפשר להם לעשות על האש. זאת משפחה שנטעה במולדת, באמת, נטעה במולדת מין
אהבה בין אדם לאדם, שלום, מה נשמע, התעניינות אחד בשני, קשר כזה שלא היה פה במולדת, ומולדת זה תושבים של יקים, אז אתה צריך להבין מה זה. יש משהו גם באנשים עצמם, מעבר לנוכחות שלהם פה, שהם פשוט באהבה, ופשוט בסובלנות, ולא דוחפים, ולא מעיקים, ולא מציקים, פשוט הם. נותנים דוגמה, וזה... הם פשוט מקיימים את ואהבת לרעך כמוך, אבל במקומות הקשים של המצווה.